Happy Daylight Warriors. Zohar Teruma, verse 65. Ela Belaylaya. Hahu Tenana Salik. Vela Salik Kegavna Dekorbena Achara. Dahava Salik Tenana Beorach Meshar. Vehacha Hava Salik. Hahu Tenana לחד נוקבה, דצפון, דתמן, כל מדורין, דרוחין בישין, וחיוון, דאהו תננה, סליק, ועקים אורח לאהו, סיטרה כולהו, הבו, מתזנין וקיימין ועלין, בדוחתיהו, ולה הבו, נפקין ושלטין בעלמה. Verse 66. חד ממנה קיימה להו סתרה, על ההו נוקבה, דצפון, בכל עינון חבילה תהירין, סניגריה שמה, ובשעתה דהו תננה עקים ארחה וסליק, היי ממנה ושיטין אלף ריבו משריין אחרנין, כולהו מתעתדן לקבלה לה, ולעדזנה מיני, וקיימין בהו נוקבה, ועלין בחד פתחה דיקרא קרי, ודה איהו רזה דכתיב. ואם תלכו עימי קרי וגומר, וכתיב והלכתי עימכם בחמת קרי, בהו רוגזה דנפיק מפתחה דקרי. Verse 67. ואילן אינון דים שתתה בלילה, ובשעתה דנשמתין נפקין לסלקה להתחזאה לאלה. אינון נפקין ומקטרגן לון, ולה יחלין לסלקה ולהתחזאה לאלה. בר אינון חסידי קדישין עליונים, דאינון בקעין רקיעים ואווירים וסלקין, ואילן חבילי תהירין נפקין, ומודיעין מילין כדיבין לבני נשה, והתחזיין לון בדיוקנין אחרנין, וחייכן בהו, עד דאושדין זרעה, ויקרון מרהון דקרי, בגין דאינון דנפקין מפתחה דקרי, גרמה לון. Verse 68. ובשעתה דמתאקלה אמורין ובדרין, ההו תננה הווה רווה לון, וזן לון, כפום יקרה דילהון, הכי מזונה דילהון, מה דהתחזה לון, ובהי לה נפקן ולה משתתה בערעה הקדישה. I'm wishing all of you have a beautiful day and all the best.